טוב, כך צריך לומר, צהל ממשיך להערך לקראת יום שישי הצמיגים, כפי שהוא מכונה בפי הערבים בעזה. במסגרתו צפויים המפגינים להצית עשרות צמיגים, מתוך ניסיון להפריע לצלפי צהל. היום תועדו ברשתות החברתיות ההכנות של מפירי הסדר בעזה לקראת ההפגנות ביום שישי. לצד ההיערכות צהל לקראת הפרות הסדר שעלולות להסלים, כפי שראינו שבוע שעבר, ארגון בצלם פתח בקמפיין הקורא לחיילי צהל המוצבים בגבול רצועת עזה לסרב פקודה ולא לפתוח באש לעבר המפגינים, תחת הכותרת מצטער המפקד, אני לא יורה. במסגרת הקמפיין מוסבר לחיילים כי הפקודה לפתוח בירי קטלני לעבר אזרחים הוא בלתי חוקי בעליל. גורם צבאי אומר לנו הערב כי מדובר בעיוות גס של בצלם. שר הביטחון אביגדור ליברמן הגיב בחשבון הטוויטר. יש לי הצעה פרקטית, כתב שר הביטחון. מנכ״ל בצלם מוזמן ביום שישי לשכנע את אלפי העזתים להפסיק להניח מטענים על הצעירים, לראות על חיילים, להפר את ריבונות ישראל ולחזור הביתה בשלום. אם זה לא יעבוד, כנראה שנזדקק לצהל.